שטח המועצה 22 יישובים, כ-13,000 תושבים. החקלאות מהווה מקור פרנסה משמעותי ועיקרי עדיין. המועצה שמה חשיבות רבה לנושא שמירה על הסביבה, בין היתר בגלל שאנחנו יושבים על מקורות המים הארציים, הדבר הזה מחייב אותנו ליותר תשומת לב לנושא. לשמאלי נמצא מוליך המים שנקרא אקוודוק, היה מוליך מים בגרביטציה מהירדן והולך לרוחב עמק הירדן. בשנות ה-50 היה צורך להעביר כמויות יותר גדולות של מים, ואז הונח הצינור הירוק שאפשר לשאוב כמויות גדולות יותר של מים. ההתפתחות השלישית היא מהשקיה בהצפה, עבור להשקיה בהמטרה, ועד היום השקיה בתפטפות עם כמויות מים זעירות בהשוואה למה שהיה בשנות ה-50. לפני עשרות שנים הוותיקים הקימו מערכת ניקוז של יותר מ-250 קילומטר צינורות. כמחצית מהמים שהגידולים מושקים הינם מים שלא הצמח קולט אותם והם יורדים למטה, ולכן חלקם חוזרים דרך המערכות האלו למקורות המים. הוטל עלינו להמשיך ולתחזק את המערכת על מנת שאפשר יהיה לגדל בעמק הירדן גידולים. יש פה מתקן שבו בודקים כל קבוצת בננות כמה מים הם צורכים בכל שעה, במטרה להקטין את כמויות המים שנותנים לצמחים ולהתאים אותם למזג האוויר ולתנאים המתפתחים. בתי הרשת הוכנסו לארץ על ידי המו"פ של האזור שלנו, כשבעמק הירדן הם חוסכים כ-30% מצריכת המים ומעלים את איכות היבול ואת הכמות. הפרי מגיע ארוז בתוך שקיות ניילון שנועדו לשמור עליהם. בעבר השקיות האלו היו מתפזרות עם הרוח. היום השקיות הללו נאספות והן מגיעות להיות אריזות סגורות והולכות למחזור ולשימוש חוזר. לפני מספר שנים החלפנו את הפחים של הלולים לפחים מוטמנים, וככה חיות הבר וגם מחלות שהיו נוצרות כתוצאה מפיזור של בגרים בפחים קטנים ניידים הצמצמו מאוד. במטרה להפחית שימוש בחומרי הדברה, עברנו בכל שטחי העמק והמועצה לשימוש במלכודות קטילה שהן ידידותיות לסביבה, בלי שיש צורך לרסס את כל המטע. יש גם מלכודות ניטור שעוזרות לנו לראות מה מצב האוכלוסיית זבוב הפירות בשטח. אנחנו נעזרים בהם כדי לקבל החלטות אם צריך לבצע טיפול מיוחד או לא. אנחנו נמצאים בסכר אלומות. סכר אלומות סוחר את המים שמגיעים מהכינרת. במשך שנים מה שזורם כאן זה רק ביוב של טבריה, ביוב של עמק הירדן. הסכר הזה בתקווה ייפתח בקרוב. הוקם מטש על ידי המועצה האזורית עמק הירדן. אנחנו שואפים לכך שהמקום הזה יחזור להיות מקום של טבע, מקום של בעלי חיים, צמחים ומים טובים שזורמים בנהר. אנחנו נמצאים בתצפית כוכבה, תצפית שממנה אנחנו רואים את אי השלום פרוס מתחתנו. הפרויקט עצמו מדבר על ההזדמנות שיש כאן במקום הזה, גם כאזור סכסוך וגם כאזור נדידה של 500 מיליון ציפורים בשנה. אנחנו רוצים למשוך את הציפורים האלה לכאן ולהציף מחדש את אגם נהריים, ואנחנו מקווים מאוד שזה ימשוך תיירים שאוהבים את לבוא ולצפות בציפורים מכל העולם, ולאפשר מפגש אמיתי של בני אדם בתוך אי השלום, לבנות את האמון מחדש בעצם, את האמון בין שני העמים. בעצם יש לנו שלושה גופים משמעותיים שכרגע מאפשרים לנו להתקדם עם הפרויקט של אי השלום. הראשונה כמובן זה המועצה של עמק הירדן, כמובן שהצד הירדני שהם השכנים, והגוף המחבר בעצם זה ידידי כדור הארץ, המזרח התיכון, שעושים את החיבור בין כל הגופים באינטרס המשותף, כשהדגש הוא על הסביבה. על מנת לשפר את הממשק עם הסביבה, אנחנו חייבים לרתום את כלל התושבים וכלל העוסקים בתחום החקלאות, לעבוד יד ביד, שאם לא כן התוצאות הרצויות לא יושגו. בנוסף יש חשיבות רבה לחינוך ולהטמעה בקרב הדור הצעיר, ואת זה אנחנו עושים בשיתוף פעולה עם מחלקת החינוך במועצה.
שיתוף הפעולה עם ידידי כדור הארץ שהולך ונבנה בשנים האחרונות כבר נותן לא מעט תוצאות בפעילות של מגמת הסביבה של התיכון האזורי ובעוד פעילויות של הורים או ילדים, ובהחלט מסייע לנו בהעלאת המודעות לחשיבות הנושא. לחיות בעמק הירדן, שהוא מקום היפה בארץ וכפי הנראה בעולם, זו זכות גדולה.